On this day, Nablus is once again plunged into mourning and anger. This large city in the north of the West Bank is awaiting the return of 3 bodies of Palestinian fighters killed while attacking Israeli soldiers 2 months ago. In the silent crowd, armed men stand out who have come to honor the 3 children of the country, barely 20 years old. Three heroes for these young people. The 3 fighters belonged to a new armed group founded here in Nablus in August 2022, the Lion's Den. العرين وديع حكاها العرين باقي وسوف يتمد ومش بس بنابلس، العرين بجنين بطول كرم برام الله بالخليل وبالداخل في عرين مش بس بنابلس، العرين بكل فلسطين. عرين الأسود هي الفصيلة الوحيدة اللي قاتلت بس عشان ترفع سبيل كلمة لا إله إلا الله فوق. احنا لا بنتبع لأي فصيل، لا حماس ولا فتح ولا جهاد ولا شبهة، احنا بنقاتل بس لا إله إلا الله ترفع لفوق. لا إله إلا الله. The Lion's Den fighters are galvanizing the Palestinian youth. Connected to the armed group's propaganda via social media, teenagers take up its slogans and threats. The Lion's Den fighters are the object of a veritable cult in Nablus. Their photos are plastered all over the walls of the old town, the movement's stronghold. There is even a small memorial dedicated to them, with portraits of the martyrs, their uniforms, and bottles of perfume bearing their likeness. At the local hairdressers, young people have their beards trimmed in the style of the heroes of the Lion's Den. إشي لحية شهادة منشان هيك منشان هاي الأمور لازم الكل يكون مع الجميع، يعني يد واحدة تكون البلد منشان هذا الموضوع. بزبطش نترك أولادنا نتقتلوا، إخوتنا يتقتلوا ونطلع عليهم، بزبطش هذا الحكي. لازم نكون نعمل خليات إحنا عشان يضلون يخافوا يفوتوا هاي البلد. The Lion's Den has breathed new life into the fight against the Israeli presence in the West Bank. The armed group is stepping up its attacks on IDF soldiers and residents of Jewish settlements, dragging in its wake other armed groups or isolated individuals. The roads in the region have once again become dangerous for the settlers. In particular, crossing Hawara on the outskirts of Nablus. אז חווארה זה, אני לא סופרת את זה כמשהו, כאילו זה פשוט בדרך. אנחנו כל הזמן על הציר. אבל שם יש כל הזמן אירועים, כל הזמן זריקות אבנים. גם גיס שלי חטף שם אבנים, גם גיסתי חטפה שם אבנים. הוא נתן לערבי לחצות, הערבי ירה בו בשמשה, והוא היה מספיק מהיר בשביל לראות בו בחזרה. אבל זה אחרי הסיפור שלו, אני לא נותנת לאף אחד לחצות. אף אחד שמבקש, לא משנה זקן או ילד, אני נוסעת. To secure Hawara, the Israeli army has deployed dozens of soldiers in the town. They patrol the streets and take up positions on rooftops, but they have failed to stop the attacks. הם רוצים להציק לנו ולהטיש אותנו עד שנלך. הם פשוט רוצים שאנחנו נוותר להם על האדמה, ואנחנו חסונים יותר, אנחנו לא מוותרים כל כך בקלות על אדמה שחיכינו לה, של אבותינו שחיכינו לה 2000 שנה, אנחנו לא נוותר, אבל בינתיים המחירים הם עצומים, כאילו. In February, 2 young Israeli men, brothers aged 20 and 22, were killed by an armed Palestinian crossing Hawara.
The attack provoked immense emotion in Israel. Their funeral in the National Military Cemetery on Mount Herzl in Jerusalem was attended by several thousand people, including ministers, MPs, and the representative of the West Bank settlers. ועולות לנו בדם יהודי, בחווארה, בירושלים ובכל הארץ. אנחנו דורשים לתת מענה נחוש לטרור המנסה לגרשנו מארצנו, מולדתנו, לבנות אותה פי 1,000, פי 2,000. לעולם לא נרכין מולכם את הראש. אנחנו יהודים. הקדוש ברוך הוא איתנו, ואנחנו ננצח אתכם חבורת ברברים. The two victims came from the heights of Nablus, home to Hilltop youth, who attended the funerals in large numbers. Religious teenagers, fiercely nationalistic, sometimes violent. In reaction to the murder of their two brothers, hundreds of them led a punitive expedition against Hawara at the scene of the attack. They stormed the town, terrorizing the population and setting fire to dozens of cars and apartment blocks. One of the rioters justified the raid live. הצתות אינסופיות של דברים מסביב, יהודים לא שותקים. יש פה משהו נורא מרגש בדבר הזה בפועל, אפילו מה שצבא לא מסוגל לעשות, מה שהמשטרה לא תעשה בחיים. באים יהודים פשוטים ועושים את המעשה הטבעי של נקמה. Used to the attacks of the Hilltop youth, this resident of Hawara had never witnessed such an outburst of violence. طبعا ما كناش متوقعين رح يصير اللي صار. نزلوا المستوطنين، أول شيء بلشوا تكسير الشبابيك، فحكينا طبيعي إنه كل مرة بيكسروا في الشبابيك، ما بقدر أحدد لك، بس إنه ملان كثير مش شوي، وبالفيديوهات ببينوا كلياتهم، طبعا بحماية الجيش بيحمي فيهم، كان رايح جاي على بينهم وعادي يعني هاي الساحة والميدان اعملوا اللي بدكم إياه. Hawara is the epicenter of a territorial and religious conflict in the heart of the West Bank Hills. On one side is Nablus, the second largest city in the Palestinian Authority, with a population of 150,000, mainly Muslim. On the other, a handful of Israeli settlements home to tens of thousands of Jews, imbued with the ideology of Greater Israel. Like Naomi and her husband, who do not understand the powerlessness of their army to stop the attacks. בעיקר הכעס זה שיש לנו יכולת, יש לצבא שלנו, הוא חזק, הוא יכול לנסות יותר, והוא לא מנסה מספיק. בסוף אנחנו כל כך הרבה יותר חזקים, אז כאילו זה מין ערבוב כזה, כי יש לנו את הטנק ויש לנו את היכולת, אבל הם יכולים לראות בנו בכפר ולברוח. Yet the Israeli army is constantly conducting raids against armed Palestinian groups. They hunt them down in their strongholds, refugee neighborhoods in the north of the West Bank, such as Balata, or in the old town of Nablus. The IDF uses undercover agents to enter this area, which is now off-limits to tourists because of the Lion's Den fighters. Filmed by surveillance cameras, these soldiers disguised as Palestinian civilians, men and women, managed to make their way through the narrow streets of the old town without arousing suspicion. They were joined by another team, this time disguised as refuse collectors. The commando ended up on a rooftop in the district. صعدوا للمنزل الخاص فيه اللي نحن متواجدين على سطحه، طلعوا على الحيط، تمركزوا هون على ظهر السطح، صاروا يرفعوا بعض من خلال هذا التانك، طلعوا على السطح هذا، تم تغيير ملابسهم العربية وارتدوا ملابس عسكرية وتم وضع الخوذ على رؤوسهم. During this operation, the Israeli army shot dead 3 militants from the Lion's Den, including this woman's brother, Soila Daoud.
has finally got what he wanted, to be a martyr. He always said, the other martyrs, I want to be a martyr like the others. Two of the 3 men shot dead were responsible for the deaths of 3 Israeli women on a West Bank road. The third had hidden them in this house for 4 weeks, until the soldiers burst in. Here there was a Holy Quran. He was reading Quran. Look, they live here in an empty house. They have just only 2 mattresses to sleep on. This is one and this is the other. They were shot by rockets, by the cowards. The Jews are cowards. They were shilling them from here. They killed settlers, but they were revenging for other people. They were revenging for other people. Now the Jews start, and Arin al-Usud take a revenge. This is war. This is war. You killed me and I killed you. We said that we could live with them, but they didn't want that. They want us to be people without land. They need the land. They need the land. They said that the land is for them. We don't have a right to live here. And we believe that this is our home. A fierce struggle for land. For every hill in the West Bank. To encourage their government to speed up settlement, the Hilltop Youth are building more and more settlements in the middle of Palestinian areas, setting up tiny outposts at strategic points. These are illegal camps that are regularly destroyed by the Israeli army. הם מרגישים חזקים עכשיו, הערבים מרגישים פה חזקים על כל הציר, למה? כי הם יודעים שכל התחזקות שלנו ככה זה, אתם פוגעים בביטחון, נטו פוגעים פה בביטחון של הציר, סבבה, אנחנו פה מביאים יהודים ואתם ככה מפרקים אותנו, חבל, באמת, מה אני יכול לעשות? This kind of intervention does not impress the Hilltop Youth. As soon as the army leaves, they rebuild their outpost, stone by stone. זה הטרס, אחי. זה עמוד אבנים, זה סיוט. פה גם יש פה מקום אסטרטגי, אנחנו פה שומרים על הצירים. ככה יש פחות זריקות אבנים, יש פחות, כאילו, מה שאנחנו פה? אנחנו נמצאים בשטח, איפה שיש יהודים, פחות אפשר לפגוע בהם. With their flocks of sheep and their inadequate buildings, the Hilltop Youth intend to occupy the land and hinder the development of the surrounding Palestinian localities. זה בסוף המלחמה פה על השטח, שזה יהיה, אם לא יהיו פה יהודים אז יהיה פה ערבים, זה הסיבה שאנחנו פה. כל האבותינו היו פה, כאילו ראו פה גם לפנינו, והקדוש ברוך הוא הוריש לנו את הארץ הזאת, אנחנו באים לפה מתוך התפיסה הזאת, שזה הארץ שלנו, הארץ של התנ"ך, בעזרת השם נשלוט גם על כל הארץ. ואנחנו מתחילים מפה, לשלוט על השטחים ביהודה ושומרון. חזרנו לפה אחרי 2000 שנות גלות, אז... The Hilltop Youth receive support from local adults. Before dark, these women come to bring them food and blankets. הנה בואו תפסו את זה. כרית, שיהיה לכם גם נוח חוץ מזה. Through persistence, the Hilltop Youth generally end up obtaining the legalization of their outposts. As pioneers of the colonization movement, these women know this well. וככה קמו כל היישובים ביהודה ושומרון. ככה כל היישובים שהיום הם גדולים, אני באה מיישוב שיש בו 400 משפחות. הוא התחיל מ8 אנשים, לפני 40 שנה, והיום 400 משפחות. אז גם הם היום פה 8 חבר'ה, הם יהיו בעוד 40 שנה, 400 משפחות. ככה, שלב. והם תופסים עוד גבעה ועוד גבעה ועוד גבעה, וככה הערבים
לא אומרת שהערבים לא יכולים להיות פה בארץ. הלוואי שהקדוש ברוך הוא יעשה משהו שיעופו, אבל נגיד שהם פה. אבל גם אנחנו פה. זה קודם כל הארץ שלנו. In this war in the hills, religion and nationalism are inextricably intertwined. It's a conflict in the shadow of the biblical patriarchs. It's nearly 1 o'clock in the morning, and thousands of Israelis, Orthodox Jews, are converging on Nablus. In armored buses, they travel to the Palestinian city to visit Joseph's tomb. יוסף הצדיק זה היה ידוע מהחומש, מהתורות, היה ידוע בתור שומר הברית, ובגלל זה קוראים לו יוסף הצדיק. והוא, אתה יודע, ידוע מאוד, כתוב לה בחומש, בכל מקום מוזכר. אני מרגיש התרגשות מאוד גדולה כל פעם שאני נכנס לפה, כל כולי, צמרמורות, צמרמורות. The buses enter Nablus, escorted by an army vehicle. Armored vehicles line the route. The city has been placed under curfew. זה מקום שנכנסים בו יום יום, אין ספק שלא יוצאים בו בחיים. כל המחבלים נמצאים פה, כל מי שעשה פיגוע, לרוב מגיע משכם. והצבא מבצע פה מלא מעצרים, מביא את המבוקשים הכי גדולים שיכול להיות, הביאו אותם מהמקום הזה. ברוך השם שאחת לחודש מגיע הצבא ומאבטח אותנו, אפשר להיכנס בבטחה וברוגע. Throughout the night, pilgrims march to Joseph's tomb to pray and dance. The Hilltop Youth provide the security. For this generation, these brief nocturnal incursions under military protection are unsatisfactory. One day, they will have to conquer Joseph's tomb. הארץ של היהודים. אבל אנחנו בגלות, אתה מבין? זה לא בשליטה שלנו. אין לנו עדיין בית מקדש. אז כרגע זה בשליטת הערבים. ובעזרת השם, שיבוא משיח. The War of the Hills continues in the Holy City. This May, the Israelis are celebrating the conquest and annexation of East Jerusalem in 1967. This was the occasion for a show of force by the nationalist youth, who marched through the Arab quarter of the old city, alongside Itamar Ben-Gvir, the inflammatory far-right minister. For fear of violence, Palestinian shopkeepers closed their shops. The police blocked off the streets of the Arab quarter and kept demonstrators at a safe distance. It was strictly forbidden to display a Palestinian national symbol. They don't want to hear our voice. Even, if you see, they want to control the city. And to tell the world, it's theirs, it's their capital. But if they have the rule, they don't need this weapon and 3,000 soldiers to protect the marching from us. We have no weapon. We're just saying that we are here. We are from Jerusalem. We are Palestinian. We need to stay here, and we will never leave here. Escorted by the Israeli police, the most fanatical ones went up to the esplanade of the mosques, the Temple Mount of the Jews. Once again, the Hilltop Youth were on the front line. A militant act to demand the rebuilding of the Temple of Jerusalem in place of the Dome of the Rock. כל המציאות של עם ישראל זה סביב המקדש. כשהיינו במדבר, אז היה תמיד המקדש באמצע וכל עם ישראל מסביב. זה הלב של כל העולם. ועכשיו חזרנו לארץ ישראל, שזה הארץ שהנה השם אלוקיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה. וזה הבית של השם, וכשאתה עולה לפה אתה חוזר הביתה לאבא. A historic figure among the Hilltop Youth, Raphael Morris was in the vanguard of the fight to rebuild the Temple of Jerusalem.
מה שקורה בהר הבית משפיע ישירות על הגבעות, מה שקורה בגבעות משפיע על הר הבית. בסופו של דבר זה אותו מאבק של ריבונות, של בעל הבית. האם היהודים הם בעלי הבית פה, ולכן הם יכולים להתיישב בכל מרחבי ארץ ישראל, והם יכולים להניף דגלים ולהתפעל בהר הבית ללא חשש, או שהפוך, או שהאדמה היא לא שלנו, ולכן אין לנו זכות לבנות לא ביהודה ושומרון ולא לעלות להר הבית. הממשלה לדורותיה תמיד מסתירה את מה שהיא רוצה או חוששת לעשות, ותמיד צועדים במקום. וכן, אני חושב שכדי להגיע, לפתור את הסכסוך הזה, שנמשך כבר למעלה מ100 שנה, כן, אנחנו צריכים להגיד את האמת, ולפעול להגיע לשם. וכן, אנחנו פה כדי להקים מדינה יהודית, אנחנו פה כדי לבנות בית המקדש, אנחנו פה כדי להיות בכל ארץ ישראל ובכל יהודה ושומרון, וזאת המטרה, ולשם אנחנו שואפים. Who will win the war in the hills? In Hawara, armed militants and isolated individuals carry out anti-Israeli attacks almost every week. With each attack, the hilltop youth defy the soldiers to demand more repression. אני אומר לך שתתכבד עם דייטים. מישהו בא להרוג אותך זה להוריד אותו. זה לא נכון מה שעושים בשכם ובחסרים שם מחבלים, זה לא מספיק. להוציא, לא יודע, להוציא קוצים סברס ופינצטה, מה זה שטויות, זה לא... רוצים משהו שכן, משהו הולם, לא סתם שטויות, רוצים משהו גדול. The authorities are building a road around Hawara to make it safer to travel to the settlements in the Nablus Heights. A few kilometers away in Kafra Kadum, every Friday after prayers, a handful of notables demonstrate against the Israeli army. A few young people throw stones at the soldiers. هذا بكفي انه الجندي لما يشوف الحجر اللي عليه بتخبى. انت شوف طلع جيش بثكنة عسكرية بجميع الأسلحة اللي بيمتلكها دولة إسرائيل، طلع متخبي ورا سور وورا درع بس من حجر. Young and old alike have few illusions about the Palestinians' ability to stand up to Israel military, nor in the resumption of the peace process along the lines of the Oslo Accords, signed almost 30 years ago. أمام كل هذا اللي بصير الآن هناك مساعي كبيرة جدا لتقسيم الضفة الغربية إلى كانتونات معزولة. يعني بحاول إنه يبني تكتلات استيطانية صغيرة بين المستعمرات المقامة أصلا على الأراضي المحتلة عام 1967 علشان يفصل جنوب الضفة الغربية عن وسط الضفة الغربية ووسط الضفة الغربية عن شمال الضفة الغربية. مش بس هيك، هو الآن في شمال الضفة الغربية يعمل على فصل نابلس عن جنين عن طول كرم عن قلقيلة عن طوباس. يعني باختصار ما في أي أمل سياسي لتحقيق رؤية العالم بإقامة دولة مستقلة قابلة للحياة متواصلة جغرافيا على الحدود المحتلة عام 1967. After the demonstration, the children dress up as fighters and play at the Hill War. A new generation preparing to enter the never-ending spiral of the Israeli-Palestinian conflict.